שבועיים בדיוק דיברנו על זה. אני גם מחייב. מה? אתה רוצה שאני עכשיו? אתה רוצה שאני אלך להשתין? לא. אין, אתה יודע, כאילו לפעמים אתה אומר, ואדם נראה לך כאילו אינטליגנט, אתה מנהל איתו שיחה, אתה רואה מפגר. יש דברים כאלה? כן. אוקיי. חוץ מהבחורה, איך קוראים לבחורה באילת? לא? מה, אנחנו... איך קוראים לבחורה באילת? אני נכנס מחייך לפה? עם זה? זהו, עברנו את זה? כן, יאללה, נקס. עד כאן. בסדר, סגרנו. נקס, בסדר. איסי הוא משאל? שאל קלי. שאל קלי. מה זה? מאשר את האירוע. מה הקוד של הטלפון שלך? מה זאת אומרת? תבין מה אני מסכים. תכנס לה. למה אני מבסוט בזה בכל זאת? פשוט עם בן אדם אתה יכול בטעות, בלי להתכוון, בלי לרצות, לעבור לצד שלו. אתה מבין? אתה מתחיל להזדהות איתו, עם הסיפור, עם המצב, עם מצב רוח, עם ילדים, וילדים, ואישה, כשאני נכנס אחד כזה ועושה סדר. בסדר, לא, אתה מבין? אני לא, אין בעיה. בסדר, נדבר עם אהוד. בסדר? נדבר עם אהוד, אחי. כן, ביי, תודה. מכיר נערה אבל יש ציטוטים שלך, אחי. מה? הולך עם האמת שלי. מאיפה אני מבין את זה, אתה רואה? משהו. זה משהו. אני יש לי... מה? מה? עורך דין. תראה לי? רגע. לא הייתה כותרת, תחזיר לי. אתה כבר דיברת עם מקורביך. כן. דיברת עם מקורביך כן. כבר. איזה שטויות. בערב החקירות, הסביר גולן חוקר, שכבתי עם הרבה נשים, לא ידעתי מי מהן קטינה. אני אכתוב את זה, אתה רוצה זה? תקן משהו? אתה רוצה שני פקטים? קופסה אחת. לא רוצה קופסה אחת. קופסה אחת תחזיק אותך לעוד שעה נראה לי בכסף שאתה מעשן. מה שלא איזה סיגר אתה מעשן? אין סופר. זה כבר מת, נכון? זה פח, זה מבוס. אחרים. מה לי אחרי זה לעשות? אבל הבאתי לכם מתנה. איפה הבאת? הבאתי מהר להגיע לך. מהר? מה, זה בית? אין את זה כערה או משהו? לא בעיה. על הטופ.